שלום וברוכים הבאים. בשיעור הקודם ראינו איך אנחנו יכולים להציג collection view כ-embedded view controller, כלומר להציג view controller אחד בתוך view controller שני. היום אנחנו נרצה קודם כל ללמוד איך לבצע את התקשורת הזאת בצורה מסודרת שהיא מקובלת גם בעולם, ודבר שני, מעבר לביצוע של התקשורת בין שתי view controllers, בין השיחה הזאת בין שני view controllers, דבר שני שנרצה לעשות זה קצת אנימציות ולשדרג את הידע שלנו באנימציות. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו קודם כל נתחיל ב-collection view controller. ב-collection view controller אנחנו בעצם רוצים לקיים איזשהו דיאלוג. כדי לקיים דיאלוג בתכנות מונחי עצמים, הרבה פעמים אנחנו הולכים לפתרון של callback באיזושהי צורה. עכשיו, מה שאנחנו יכולים לעשות זה להגדיר בקובץ שלנו מה שנקרא delegate. בואו קודם כל אני אגדיר את זה ואז נוכל לראות. אני מגדיר פרוטוקול. פרוטוקול זה בעצם רשימה של מתודות. בסדר? הוא מגדיר סט של מתודות, סט של התנהגויות. אז נקרא לפרוטוקול שלנו icons collection view controller delegate. ככה נקרא לו. icons collection view controller delegate. עכשיו, ה-delegate בעצם זו דרך להודיע הודעות, כן? להפעיל פעולות, ואת הפעולות רושמים כאן. בסדר? נגיד, יש לי פרוטוקול, פרוטוקול זה רשימה של פעולות באיזושהי צורה, אז בוא נגדיר לעצמנו פעולה, נניח נקרא לה did select, אוקיי? נגיד icon, עכשיו icon יהיה type של UI image, אנחנו רוצים שהדבר הזה יהיה פונקציה, סליחה. יפה, אז did select icon למשל. עכשיו, פרמטר נוסף שאנחנו נרצה יהיה ה-position. אז אני אקרא לפרמטר הזה את שם חיצוני, position שם פנימי, והטייפ של זה יהיה CG point. עצרו רגע, בואו נראה מה כתבנו. אז בעצם יש לי פרוטוקול שאמור להודיע למי שמעוניין שלחצו על icon בפוזישן מסוים, ב-XY מסוים. עד כאן זה פשוט list של definitions, בסדר, list של behaviors, ויש לי כאן רק one behavior, one method, did select. איך אנחנו משתמשים בדבר הזה בכלל? אנחנו נראה, לאט לאט. הדבר הזה זה בעצם נקרא delegation, אוקיי? delegate, delegation, זה design pattern שקצת קשה להקל אותו, קצת קשה ככה לתפוס אותו בהתחלה כי הוא בנוי על אוסף של סדרה של פעולות, אבל הצעד הראשון הוא להגדיר את הפרוטוקול. אז הנה, עשינו את הצעד הראשון. עכשיו, הצעד השני זה לקרוא לפעולה הזאת של delegate ולשמור משתנה מסוג ה-delegate. מה הכוונה? יהיה לנו פה optional var, תרשמו לעצמכם צעד שני במתכון מטבח, נקרא לו delegate, והטייפ שלו יהיה הטיפוס שהגדרנו למטה. אז icons collection view delegate. אוקיי, optional. למה optional? כי אם יהיה לנו מאזין, אז מצוין, אם לא יהיה לנו מאזין אז אנחנו גם נעבוד, אוקיי? כלומר, הדבר הזה הוא stand-alone, ה-collection view controller שלי הוא stand-alone, הוא יכול לעבוד, יכול לא לעבוד. עכשיו, אם מישהו רוצה להירשם לאיבנט הזה שנקרא did select icon, מישהו רוצה לדעת שלחצו על אייקון, אז הוא יכול להירשם, אבל זה לא הכרחי, זה לא חובה. עכשיו, מה שאנחנו נעשה, יש לנו פה פעולה ב-collection view שנקראת did select item at, אוקיי? היא לא כתובה פה באוסף המרשים של הערות מלמטה. אני אוריד דרך אגב את כל הערות, אני לא צריך אותן. למרות שזה נחמד כמובן לקרוא אותן. אני רוצה לדרוס פה פעולה שנקראת did select item at. זאת פעולה שממילא הייתה כאן, אוקיי? כלומר, תמיד יכולתי לקבל מידע על לחיצות ב-collection view. עכשיו, מה אני רוצה לעשות ב-did select item at? קודם כל, אנחנו רוצים לדעת על איזה תמונה לחצו. אז let image שווה ל-icons במקום ה-index path, ואנחנו יודעים את הסיפור הזה עם המודול, נכון? אז יש לי תמונה ביד, אוקיי? index path.item mod 6. אז הנה, מצאתי את ה-image. ה-image זה אחת התמונות שאנחנו מציגים, עליה לחצו. יפה מאוד. מכאן אני בעצם יכול להגיד, הנה, did select image. אבל מה הפוזישן של הדבר הזה? מה ה-XY של הדבר הזה? באופן נאיבי, יש לנו פעולה שנקראת layout attributes. אני אראה לכם אותה. אז הייתי יכול לומר let point שווה ל-collection view נקודה layout attributes for item at index path.
ה-index path זה נתון לי כבר, אז הנה יש לי את ה-layout attributes, מתוך ה-layout attributes יש לנו את ה-center, למשל, אוקיי? עכשיו, זה CG point. זה אופשונל בגלל שלא בהכרח שיהיה להם layout attributes עבור, אז בואו נעשה נניח guard let, אחרת צא החוצה. והנה יש לי גם image וגם point. אני שוב פעם טוען שזה פתרון נאיבי, אני אראה לכם פתרון יותר מושלם אחר כך, אבל בינתיים אנחנו נתחיל בזה. זה התחלה טובה דרך אגב, זה הכיוון, אבל הוא לא מושלם, אני אראה לכם אחר כך למה ואיך לתקן. עכשיו, ה-Delegate Design Pattern זה הדבר הכי חשוב שאני יכול ללמד אתכם, וזו שאלה ששואלים ברעיונות עבודה לפעמים, וגם אם לא שואלים אז אתם חייבים לדעת את זה בשביל לעשות איזושהי עבודה בתכנות. אז כדאי ככה לשבת טוב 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 על הדבר הזה, כל השלבים, איך זה עובד, מגדירים פרוטוקול, רצוי אפילו שהפרוטוקול הזה יהיה פרוטוקול שמיועד לקלאסים בלבד ולא לשום דבר אחר, אז אני ארשום שאני bound רק לקלאסים, הפרוטוקול הזה מיועד לקלאסים בלבד, מי שיכול לממש את הפרוטוקול יהיה קלאס בלבד, לא אינמים ולא סטרקט. אז זה לא סתם פרוטוקול, זה קלאס פרוטוקול, כלומר פרוטוקול שמיועד לקלאסים. עכשיו למה זה טוב? בגלל שעכשיו אני יכול להחזיק משתנה מסוג הדלגייט ולהפוך אותו להיות weak variable. weak מתייחס בעצם לרפרנס קאונטינג, נכון? לספירה של מצביעים. ומה שאני רוצה להגיד פה בעצם זה שתחשבו שיש לכם שתי קלאסים שמדברים אחד עם השני. אם קלאס A מצביע על קלאס B וקלאס B מצביע על קלאס A, עלול להיווצר לנו מצב של retain cycle, מצב שבו אובייקט אחד מצביע על השני והשני מצביע עליו, ואז שניהם ביחד יש להם reference count של יותר מאחד והם לא יכולים לאסף, הזיכרון שלהם לא יכול לאסף, אפילו אם בעצם משתמש לנו בכלל עבר מסך, יש לנו, נוצר לנו memory leak בגלל שהם מצביעים אחד על השני. כדי למנוע retain cycle אנחנו נחזיק weak reference באחד הצדדים, אוקיי? נגיד כאן אנחנו נחזיק weak reference, ואז אנחנו לא מחזיקים reference חזק, אחד הצדדים מצביע בצורה חזקה והצד השני מצביע בצורה חלשה, בצורה שהיא weak, אוקיי? אז זהו, אז שלב מספר 2, הגדרנו reference או weak reference מהטייפ של הדלגייט, ושלב מספר 3, אנחנו רוצים להודיע לדלגייט ברגע שקרה איזשהו איבנט מעניין. האיבנט המעניין, did select item פה, אז אנחנו פשוט רוצים להודיע לדלגייט. אנחנו יכולים להגיד the delegate, עכשיו, אתם יודעים שהוא אופשונל, אז אם אתה קיים, בחרו באייקון, אני רציתי להודיע לך על זה, יקירי. אז הנה, קח לך את האימג' והפוינט, אני אתן לך את הפוינט הנוכחי שאני חושב שהוא... כן, נאיבי כמו שאמרנו, אבל מצוין. שימו לב לכל השלבים כמעט יחד. הגדרנו פרוטוקול, הגדרנו רפרנס לפרוטוקול, ואם הוא קיים, אז ברגע שקורה איבנט שאנחנו רוצים להודיע עליו, אז אנחנו מפעילים את האיבנט, אוקיי? call the delegate, זה כמו callback, אז כתבתי call, אבל אתם יודעים, tell the delegate, talk to the delegate. בסדר? להודיע, inform. עכשיו, זה צד אחד. צד שני זה ה-view controller, עכשיו הוא רוצה לדעת בעצם, אוקיי? אני אמזער פה קצת את הדברים האלה, אני אוריד מפה קצת הערות ואני אסדר קצת את הקוד כדי לפנות לנו מקום. בסדר? אנחנו כבר פחות מתעניינים בפונקציה הזאת. הנה, יש לנו פה, זה שייך שוב פעם לקודם, אנחנו פחות מתעניינים, אני אשאיר את זה בפרויקט. עכשיו, מה שאנחנו רוצים עכשיו להוסיף זה בעצם להירשם כמאזין. אוקיי, אני רוצה להגיד ל-view controller הזה שאני מציג, לאייקונים, שאם לחצו על אלמנט, תודיע לי. כדי לעשות את זה, אנחנו קודם כל נצטרך להשיג רפרנס לאלמנט. למזלנו, יש לנו את ה-child view controllers. אוקיי, הוא בעצם נחשב כ-child שלי, הוא children, הוא נמצא ב-children. אוקיי, עכשיו, אנחנו יכולים ממש ככה לבדוק כמו קודם, בסדר? אני אקח את ה-children הראשון, where, נקרא לזה דולר אפס, כמו שעשינו קודם. רגע, אני אצמצם פה קצת. דולר אפס is הטייפ ששם, נכון? ה-icons collection view controller.
אוקיי, וזה בעצם, בואו נעשה let icons vc שווה. עכשיו אנחנו יודעים שזה יהיה ה-icons view controller, אז אני אעשה casting, ואם יש לי אותו, if let icons vc שווה ל-icons vc, אם הוא לא נעיל, אז I, דרך אגב, לא בכוונה האותיות שונות, אני יכול לבחור באותן אותיות, הכל טוב, אין שום בעיה, מצוין. אז I, אנחנו רוצים להגיד ל-icons vc, שברגע שיש לו דברים מעניינים, אני רוצה לדעת מזה. אני רוצה לקבל אינפורמציה מתי שלחצו אצלו על אייקון. זאת התקשורת, אני רוצה להירשם כמאזין לאיבנט, אוקיי? אז מה שאני רוצה, אני רוצה להיות הדלגייט. אז כדי להיות הדלגייט, אני ארשום פה נקודה, שווה לסלף. יש פה קצת בעיה, כי אתה רוצה להיות הדלגייט, אין שום בעיה, רק תוסיף את המתודה שכתובה בפרוטוקול. אנחנו לא רוצים לעשות casting בפורס, אנחנו רוצים פשוט באמת לממש את הפרוטוקול, וזה הצעד הבא. הצעד הבא יהיה באמת לממש את הפרוטוקול. extension, ל-view controller שאני נמצא בו, כדי לממש את הדלגייט, ואם ממשנו את הדלגייט, אז חייב שתהיה לנו את הפעולה של did select item at, נכון? did select icon at, מצוין. מה אני אעשה פה? זה כבר עניין שלי. אולי אני אדפיס את האייקון, אולי אני אדפיס את הפוזישן לרגע, לעת עתה. אבל בואו נצליח, בואו נבדוק אם הצלחנו במשימה שלנו עד הלום. בואו נראה מה קורה פה בעצם. אז אנחנו מריצים. אני לוחץ על האייקון של הליצן, רואה שזו איזושהי תמונה, ויש פה איזשהו פוזישן. אני לוחץ על הליצן השני, תמונה אחרת עם פוזישן אחר. אתם רואים פה כתובת קצת שונה בזיכרון, לא בהרבה, אבל כן קצת שונה. מצוין, ואנחנו רואים גם שהפוזישן התקדם בציר X, ציר Y הם באותו גובה, אז 75, אבל ציר X מתקדם יפה, רואים נגיד השמש 300, הדבר הזה 422, מעניין. עכשיו, מה שפחות מוצלח מבחינתנו זה שהאבטיח הוא ב-500 כביכול, שזה X הולך ועולה, ולכן אמרתי קודם שהפוזישן הוא קצת נאיבי, אבל היי, לאט לאט, צעד צעד, שימו לב שהצלחנו לקבל פה ל-view controller המערך אינפורמציה מה-child view controller, והתקשורת הזאת בין view controllerים היא נושא מאוד מאוד חשוב, וחשוב לי מאוד שתלמדו אותו, ה-delegate design pattern. אוקיי, אז תנסו לעצור פה את הסרטון, לעשות לעצמכם את כל האישור קו שאתם רוצים לפני שאנחנו מתקדמים קדימה, בסדר? זאת אומרת, לשבת פה, לעבוד, לעשות את אותה דוגמה מצידי כמו טוקי 1000 פעמים עם עוד פרויקט ועוד פרויקט, עד שאתם יוצאים ומבינים את זה, לקרוא באינטרנט מה שאתם צריכים, לחזור על הסרטון, להכיר היטב את הדלגייט פאטרן, אוקיי? ולכתוב אותו בעצמנו, כן? לא רק לצרוך אותו כמו שאנחנו עושים הרבה פעמים בטייבל ויו קונטרולר או בקולקשן ויו קונטרולר. טוב, בסדר, אז אמרתי לכם מספיק מה אני חושב. מה שאנחנו רוצים עכשיו לעשות זה קצת אנימציות, אז בואו נעשה אנימציה. אנחנו רוצים בעצם לעשות UI View Animate, ובואו נתחיל בזה שכבר את זאת עשינו, נכון? Animate with Duration כבר עשינו עם Time Interval. בסדר? יש פה עוד אחת שמקבלת Completion. Completion זה איזשהו קטע קוד שאני רוצה לעשות ברגע שסיימתי את האנימציה. בואו נראה לכם מה הכוונה. אז אנחנו רוצים לעשות UI View Animate with Duration, בוא נגיד Duration יהיה 0.4, אנימציות זה בלוק, אז עושים פה Enter, בסדר? ואני אעשה פה רגע הערה לגבי הקוד. עכשיו